אז זהו, אז אני מקליטה את המפגש של יום שישי בבוקר ואנחנו נתחיל בישיבה. אז נמצא לנו את הישיבה שלנו על הבוקר הזה. ננסה לשים לב לתחושות שעולות מן הגוף ולעשות סריקת גוף קצרה כדי לחבר את המבט אל הגוף. כשאנחנו מתבוננים בגוף אנחנו יכולים להתחיל לזהות כל מיני צרכים שעולים מתוכו, ובעזרת המבט אני יכולה לראות אם יש אזור שדורש ממני תנועה, אם אני צריכה רגע לשנות משהו, אם יש אזורים שיש בהם מתח והם מדברים עליי והם מבקשים משהו אחר. אנחנו משתמשים רגע במבט כדי לאפשר לגוף לקבל את הספוטלייט, את האור המרכזי. יכול להיות שהעיניים שלנו יהיו עצומות, יכול להיות שלא. בכל מקום שאני עוברת דרכו אני מנסה לראות את החיבור שלו אל הקרקע, אל הגרביטציה, אל האדמה שתומכת, ומחפשת עוד יכולת לרכך את המגע הזה, להרפות, בלי לקרוס ולהתמוטט. ואם אני מרגישה שאין לי את היכולת להחזיק את עצמי, אז אני מוצאת מנח אחר כדי לתמוך בגוף. אז כבר המבט אל הגוף יוצר לי ויבקה, הבחנה בין מה שאני חושבת על עצמי לבין מה שקיים באמת. והמבט הולך אל המשאבים, אל רמת החיוניות. אפשר ממש להסתכל על זה כמו איזה גרף ולראות האם יש לי יותר חיוניות מאתמול, באופן יחסי לעצמי, מה מידת המשאבים הפנויים שיש לי ומה אני זקוקה. ניתן לנשימה למלא את הגוף. ננסה להרגיש את האוויר נכנס קריר דרך הנחיריים ויוצא חמים. נהיה מאוד ערים לתפוגות הקטנות האלה שיש בסוף השאיפה ובסוף הנשיפה. ובכלל שהמבט אל הנחיריים אנחנו יכולים כבר לזהות אם הנחיריים פתוחים או שיש צד אחד שהוא פתוח יותר. יש איזה ריח שאני באה איתו, שאני מריחה. יש איזה טעם. נרכך מאוד את העיניים, ורגע נשים לב לאן המבט הפנימי מסתכל. אם העיניים מסתכלות קדימה, מסתכלות למטה, מסתכלות מעלה, או אם הן מסתכלות אחורה. אפשר גם לשחק עם המנח הפנימי של העיניים. אם אנחנו הולכים לכיוון הנדי שודנה, ובכלל אם אנחנו רוצים להרים קצת את מצב הרוח, אנחנו ננסה להביא את המבט קצת יותר גבוה לכיוון העין השלישית. אז נהיה ערים לצד ימין ולצד שמאל של הגוף, למגע עצמות הישיבה עם הקרקע, להתמלאות הריאה הימנית, להתמלאות הריאה השמאלית. ותוך כדי שאנחנו מסתכלים ימינה ומסתכלים שמאלה, יש לנו גם מבט על האמצע. ונשתמש ביד ימין כדי לאטום את הנחיר. נגדל קצת מעל האף, הנחיר והאמה בצד השני, יחד עם האצבע האצבעית. אפשר להניח את
את שתי האצבעות, אצבע בהמרת העין השלישית, ואנחנו מתחילים להכניס אוויר מצד שמאל, ואנחנו נותנים ברכות מאוד את הנחיר, מחליפים ונושבים מימין. מוחאים ימין ונושבים משמאל, ותשומת הלב עוברת בין הצדדים של התנועה של הנשימה, מפלחת את כל הצד הימני ואת כל הצד השמאלי של הגוף. אנחנו יכולים לדמיין את הנשימה כמו עוטפת את הגוף מבחוץ ויוצרת איזושהי שכבת הגנה שעוזרת לנו להרגיש בטוחים ועטופים. פעם הבאה שנמשוך דרך שמאל, נשחרר את היד, ננסה רגע להרגיש את התחושות המאוד מעודנות שהנשימה מזמנת לנו. אולי איזו טמפרטורה בגרון, אולי משהו באוויר שעוטף את הגוף. רק נהיה ערים לפעילות הזאת של הנשימה, כרובד יותר מעודן. יש שם המון תנועה, המון התרחשות, אבל הרבה יותר קטן. אז ננסה לחדד את החושים שלנו רגע לעבר הדבר הזה. נשאר פתוחים כדי לקבל מה שהנשימה מציעה לנו. התבוננות מאוד מעודנת. ולאט לאט ניקח את הידיים בפנים ונשחרר קצת את הראש, ניתן לו להיות כבד. והעמוד תישאר לנו בקרקע. ננסה לנשום מאחורי הגוף ולעבר הגב. נרחיק את השכמות אחת מהשנייה, ניתן לאור של הגב להתארך, לא משנה איפה נמצאות הידיים שלנו. וננשום, נאפשר לדבור לשקוע אל הגב ונתחיל לייצר תמיכה פנימית. אוויר נכנס בשאיפה, התרחבות הגב. האוויר יוצא בנשיפה אל הדבור, עוד משהו משתחרר ומרפה. לאט לאט נעלה חזרה, ניתן לראש לעלות. ניקח לנו סיבוב, בעדינות ימינה וסיבוב שמאלה. ונהיה כל הזמן בקשר עם היכולת שלנו בכלל להיות בתנועה, לעומת הרצון שלנו להיות בשקט. נהפוך את הסיבוב, אם לא הפכנו, נחזור למרכז, ניקח את הידיים לצדדים ונפתל קצת ימינה,
אפשר לתמוך עם יד ימין מאחורי הגב, על הקרקע או על בלוק, לתת לעורף להתרווח, לסנטר לשפוע אחורה, ולהתארך פה קצת. ושוב אני מכוונת את השאיפה אל אחורי הגב, מנסה ליצור עוד ועוד שטח פנים מאחוריי, עוד תמיכה. ולשאיפה אני אוספת משהו פנימה ואחורה, יוצרת התקרקעות וחיבור מחדש לקרקע. נשחרר לחלק הקדמי, נפתח שוב וניתן לידיים להתארך. ונשיפה נפתל. ונשים לב שאנחנו לא מביאים את הפיתול מהראש או מהכתף, אלא שומרים את הראש מעל הלב, את הלב מעל האגן. מדברים על הצורך שלנו לעשות יותר, שומרים על המרכז ורק מרחיבים את אחורי הגוף בשאיפה. הפיתול הוא פיתול פנימי. ובנשיפה אנחנו לוקחים את אברי הבטן פנימה ואחורה. נכון, בדיוק. עוד שאיפה ניתן לקודקוד הראש להתארך רחוק מהזנב. בנשיפה לאפשר להכל להיספג פנימה. מבט חוזר, משחררים את הידיים. קצת מתחילים לנוע סביב המרכז. שאנחנו מאוד מאוד מגבירים את תחושת ההתקרקעות. כל פעם שמשקל עובר, עצם הישיבה נכנסת עוד יותר להברגה עם הקרקע. כתפיים יכולות קצת לזוז, והתנועה יכולה להיות גדולה או קטנה ככל שהגוף מאפשר ומעוניין. כי מה שחשוב בתנועת ההברגה הזאת זה גם החיבור לכוח הספירלי, בואו נהפוך קצת. הספירלה זה כוח חיים מאוד מאוד גדול, עם כוונת מרכז, וגם איזושהי תנועה שבודקת את החיבורים בין הרגליים, האגן, הטורסו. אנחנו משחררים על המרכז, משחררים רגע את הרגליים, קצת מלטפים אותם, קצת מאספים אותם, ואפילו אפשר קצת לטפוח. נעשה, נפורי רגליים, ירכיים. ואם אפשר, נשחרר פה את הראש. ונראה אם אפשר רק לתת לראש להיות כבד, בלי שכל הגב פורס. יכול להיות שאני נשארת ממש גבוהה, ומשחררת רגע את הצוואר, לוקחת שאיפה מרחיבה את הגב, ונשיפה אל הבטן, בגלל שהכדור שוקע פנימה ואחורה, והרגליים מקבלות עוד עוצמה, הרגליים משהו יכול להשתחרר עוד קצת. שאיפה, ללא מאמץ, ונשיפה, רק השתרשות. נחזור חזרה אל המרכז, נשען קצת על כפות הידיים ונעשה לנו. תוך כדי שאני מזיזה את הברכיים מצד לצד, אני גם בודקת כמה אני נשענת לתוך הידיים ופורסת בעצם לתוך הגוף, או כמה אני יכולה להיות עם תמיכה בלי לשקוע. זה יכול להיות שהרגליים יצטרכו קצת להתרחק, יותר קדימה. וכל הזמן תשומת הלב היא אל עבר המשאבים הפנימיים שלי, מה קורה בתוך הגוף שלי. יכול שאני אהיה יותר בחיבור למה קורה פנימה, יהיה לי יותר שקט ויכולת לבחור מה נכון בשבילי. שאיפות ונשיפות, אולי נשתהה בצד אחד ונסובב את כל הגוף אחורה לפיתול. נחפש איזושהי זרימה בין הקודקוד לרגל שנשארה שם מאחור. כמה אפשר ליצור ספירלה שמגיעה כל הדרך
אל עבר הרגל, ועם הנשיפה נחזור חזרה, נהפוך לצד השני. יכול להיות שנשים לב בבוקר הזה שהתנועה פוגשת גוף נוקשה, כואב, לא תמיד, כן, הכל נראה אותו דבר, וכל המערכות שלנו מושפעות. נעריך שוב את הנשימה בין הרגל האחורית לקודקוד, וננשוף אל הטבור, אל הגב, ונחזור חזרה אל המרכז. ובואו נבוא לעמידת שט. נרפא לנו ברכיים. וניקח רגע כדי להרגיש כמה אנחנו בתמיכה של הגוף כנגד אחד ויכולים להיות. זה מקום טוב להרגיש את זה. אני מהר מאוד מרגישה עם הכתפיים שלי שוקעות, עם הבטן שלי שוקעת, עם הראש שלי כבד. ואם אני יכולה קצת לדחוף את הרצפה וליצור תמיכה של הבטן בגב. אז משהו בירכיים הפנימיות קצת נעשה, ואני חושבת עוד פעם, אנרגיה בין קצה קודקוד הראש אל הזנב. אז יש לי קו אופקי שמחזיק אותי. אנחנו נעביר משקל קדימה, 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 עד הנקודה שאנחנו מרגישים שזהו, שהגוף לא יכול לשאת יותר, והבטן לא יכול לשאת יותר את הגב. לוקחים פה שאיפה, ובנשיפה נבוא אחורה אל העובר. נשאר רגע בתוך העובר ונתארך, מרחיב את הגב, ניקח שאיפה אל השכמות, אל הגב האמצעי, אל הגב התחתון, ובנשיפה נבוא קדימה מתוך הדחיפה של האדמה לאותו מקום, עד שהבטן מגיעה למצב שהיא מתחילה לקרוס את תוך האדמה. עד שאני מרגישה שאין לי יותר תמיכה, ואז אני מוציאה שוב את האוויר וחוזרת לאחור אל העובר. תוך העובר ניקח עוד נשימה, ובהוצאת אוויר נבוא קדימה, וככה ננוע כמה פעמים בין המצבים האלה. מצב של מנוחה וטעינה, ומצב של אתגר קטן של המערכת, של הגבולות שלי, ואני בודקת האם היכולת הזאת הולכת ונבנית ככל שאני חוזרת עליה, או שעדיין יש איזושהי עייפות, איזושהי כבדות, וזה לא רע או טוב, זה רק הזדמנות לבדוק. יוצרים איזה קשר עם הגבול של היכולת שלנו ועובדים בתוכו. ומאוד מהר נרגיש אם חצינו את הגבול. אם הנשימה הפסיקה, אז חצינו את הגבול. אם רעד שרירי מתפתח, אז אנחנו מאוד קרובים לשם גם. בואו נשאר בעובר רגע. נרחיק את הברכיים, ניקח את הבעונות יחד, נאפשר לבטן לרדת. נראה אם צריך תמיכה מתחת לראש, אולי בלוק, אולי הידיים. ונאפשר לשכמות להתרחק אחת מהשנייה לשאיפה, נדמיין לנו את הגב של הענק הירוק, שאיפה, הגב מתרחב, השכמות מתרחקות אחת מהשנייה, ואני מנסה להגדיל את שטח הפנים של הגב עם הנשימה שנכנסת לשם. הוצאת אוויר, הטבור נאסף והבטן מתרחקת מהרצפה. אולי נרגיש את רצפת האגן, את השרירים הטבעתיים, את מול הבנדה נאספת, ואולי גם את גב כף הרגל קצת עודף כנגד הרצפה, כל פעם שהאוויר יוצא.
ואנחנו בעצם יוצרים את גבולות המיכל של הגוף בעזרת הנשימה. אז ניקח פה שאיפה נוספת ונתרגל אודיאנה בנדה. ההנחיה היא שהאוויר נכנס ויוצא עד הסוף, כל האוויר בחוץ, ובתוך הריק הזה אני בודקת אם אני יכולה לשאוב את איברי הבטן פנימה ואחורה וליצור ואקום, כדי שאני אעודד זרימת דם וניקוי פנימי של האיברים האלה. נתפס. ברגע שאני נמצאת בתוך המצב הזה של היעדר אוויר, אני בודקת כמה נכון לי להיות שם, ואז משחררת את הבטן ונותנת לאוויר להיכנס לבד. נעשה את זה עוד פעם אחת, שאיפה ונשיפה עד הסוף, ובלי אוויר בכלל, ניקח נשימה מדהימה, עברי הבטן נאספים אל הגב. מה קורה שם ברגע הזה שאין אוויר בצורה מכוונת? אם אני שוהה שם מתוך צורך, כי אני מרגישה שזה מה שצריך לעשות, או מתוך סקרנות. ברגע שדי לנו הבטן תשתחרר, אוויר נכנס. והנשימה מחדשת את עצמה, ואנחנו חוזרים חזרה לעמידת 6. אז נהפוך קצת את הידיים לאחור, נניע גם קצת את המשקל קדימה ואחורה ולצדדים, ונמתח את החלק הקדמי של הזרוע. ואנחנו חוזרים חזרה לישיבה אל העקבים והג'ראסנה. ניקח את הידיים אל הגב, נניח אותם שם, נגלגל כתפיים, נשאף אל עבר אחורי הגוף. ניתן לגב להתרחב אל הידיים, ובנשיפה ניתן לטבור לשקוע אל הגב ונעמיק את המגע. אז נשאיר את יד שמאל אל הגב, נשחרר את יד ימין. ניתן לה לעלות ונשום על בית השכר הימני. ובנשיפה נקפל את המרפק ונראה מה המרחק שנוצר בין הידיים. קודם כל נבחין. ניתן קצת לכתף הימנית לשקוע, ויכול להיות שנוכל לעשות 2 תנועות כדי לקרב בין הידיים, ויכול להיות שלא. אז נצטרך להישאר עם מה שיש ולהסכים לזה. שאיפה נאפשר לבית החזה להיפתח עוד קצת, לשכמות להתרחב. בנשיפה ניתן לגב לבוא אל הידיים. שאיפה, נחפש רכות ונשיפה. השאיפה הבאה ניתן לידיים להשתחרר ונהפוך רגע לצד השני, קצת נשחרר את הידיים, נשחרר את הכתפיים וניקח אותם לחיבוק. יד ימין תהיה מעל שמאל, ניתן לראש להיות כבד, ורגע נעטוף את עצמנו מכל הכיוונים. וגם כאן אני מנסה להרחיק את השכמות, לתת ממש לאגב להתרחב בשאיפה. ובנשיפה להתרוקן. נשחרר את הידיים. נבדוק רגע אם צריך לעשות עוד משהו, כן? יכול להיות שהישיבה הזאת גם לא נעימה לנו לאורך זמן, אז אפשר להגביה את הישיבה, או לעבור על הברכיים. וניקח לנו את הצד השני, אז הידיים הולכות מאחורי הגב, משתלבות.
וקודם אני מחפשת את התנועה הזאת אחורה של הכתפיים. ומה קורה כשאני לוקחת את הידיים מאחורה באופן טבעי, כן? הכל הולך קדימה ולהפך, אנחנו רוצות ורוצים לנשוף ולתת הצלעות לבוא לכיוון הגב, למלא את אחורי הגב, לשבת שם עוד קצת ולחפש מחדש את הציר הזה של האגן, הלב, הראש, לנשום אל עבר הידיים שנוגעות בגוף, ובנשיפה הבאה להשאיר רק את יד ימין מאחור, לשחרר את שמאל, ולתת לה לעלות, להתארך עוד קצת, ולכופף את היד, לראות לאן הגענו. קודם נראה ונתחיל, כן? איפה אנחנו נמצאים בחלל, וכמה מתח שרירי יש כדי להחזיק את התנוחה הזאת, ונשים לב ששריר הטרפז עולה באופן טבעי, כי הוא רוצה לאפשר ליד לעלות. אז אנחנו כל הזמן עובדים כדי לשחרר ולאסוף מתוך הרכות וההברגה הטבעית של המפרק, גם אם זה אומר שהמרפק ירד קצת. אנחנו משחררים את הטרפז ונותנים לצלעות כמו להישען על מגע היד. לוקחים נשימה אל אחורי הגוף ונשיפה אל הבטן. עוד שאיפה אחת, נשיפה. שאיפה ניתן ליד להשתחרר ונשחרר את הכתפיים וכמה תנועות לאחור ולפנים. נבוא עוד פעם אחת אל הפיתול. אז ניקח אותו קצת דינמי. ומי שזה לא מתאים לו דינמי זה גם בסדר היום. אני רוצה קצת להכניס דינמיות, אני פותחת את יד ימין ואני לא נוגעת ברצפה אלא מרחפת קצת מעל ומשחילה בנשיפה. אפשר לקפוף מרפק. שאיפה ונשיפה. אז לעבוד עם הנשימה 5 פעמים, משהו כזה, כדי להכניס ולהוציא את האוויר קצת יותר במרץ, לאפשר לעוד אזורים להיפתח, ולשים לב שאנחנו גם מתגברים על האמביציה, כי האמביציה תוציא אותנו משיווי משקל. אנחנו רוצים לשמור על איזשהו קשר בין הרגליים לקרקע, להכניס את התנועה למרכז הטורסו, למרכז הגב, ובפעם הבאה אנחנו נניח את היד על הקרקע, נשחיל את הכתף, ודבי תוכל לשים בלוק מתחת לראש. אפשר בהחלט לשים בלוק מתחת לראש כדי להישאר במנח. וגם פה, אם נרגיש שזה יותר מדי, אנחנו יכולים לשבת אל העקבים ולעשות את המנח הזה הרבה יותר רך. אז אפשר להיות כאן בתוך ההתארכות של הגב, בין הזנב לקודקוד להכניס אוויר ולנסות לרווח ולנשום על אחורי הגוף. נאזן בין הברכיים. ונבדוק אם יד שמאל יכולה להתנתק רגע באוויר. אולי נעשה איזה 2 סיבובים ככה של היד לאחור, ונניח אותה על הגב, ואולי האצבעות יכולות לטייל לכיוון כתר מפרק ירך ימין. אז זו פתיחה גדולה של בטח הזה, ויכול להיות שהיא לא זמינה לנו כרגע. איפה שנגענו אנחנו מכניסים לשם את הנשימה. לוקחים לשם אוויר, ונושפים את הטבור אל הזנב, אל החלק האחורי של החדר. ניקח עוד שאיפה. מי שרוצה יותר כמובן יכול להאריך את רגל שמאל לאחור ואולי לנתק אותה באוויר. נשמור על אגן מאוזן וננסה להוביל את הנשימה כל הדרך אל הבעונות של רגל שמאל. נחזור
בעדינות חזרה. ניתן ליד לרדת ונעבור לפנים. רגע ננשום את שני צידי הגוף. נשלח את הקודקוד לפנים, את הזנב לאחור, נעביר משקל עוד קצת לפנים ונראה אם הבטן תומכת לנו בגב. נרחיק כתפיים לאוזניים. ונחזור שוב לאחור, אל העובר, רגע להאריך. ניקח פה שאיפה מלאה, ובנשיפה אנחנו באים לפנים, נוטעים בעונות ועולים לכלב שנביא תמונת הכלב ראשון להיום קצת לפדל ולהרגיש. ואם זה מתאים, אנחנו נציץ קצת מתחת לבית השחי השמאלי, ונכופף את דרך שמאל, ונעריך את עקב ימין לאחור. אז ניקח לנו את אותו כיוון של פיתול, בתוך הכלב בצורה עדינה. שאיפה וחזרה למרכז, ונוריד ברכיים. ניקח את הצד השני, צריך לשבת ולשחרר רגע ידיים. אפשר לעשות את זה. משחררים ונערים טיפונת. ועכשיו הזכרתי שלא עשינו חיבוק לצד השני. אז נחבק את עצמנו מיד שמאל למעלה וניתן רגע לראש להיות כבד. ננסה לסגור מעט בין הירכיים הפנימיות, ובעיקר נחשוב על לא לתת לצלעות לרבוץ על האגן, אלא להכניס שם אוויר מאחורי הצלעות, לפתוח עוד מרחבים. יש שרירים שנמצאים בין הצלעות שמבקשים התרווחות כדי שהנשימה תוכל להיות מיטיבה יותר. ואנחנו משחררים ובאים חזרה למרכז, אל המידה שלנו. ניקח לנו את הדינמיות של שמאל כמה פעמים, היד השמאלית נכנסת, ואנחנו מרגישים את האובליקים, את האלכסונים של הבטן. יונת, תנסי שהאגן שלך ירגיש פחות, ואז זה לא יבוא מתוך הגמישות שלך, אלא מתוך איזה כוח במרכז. תופפי לך את מרפק ימין שאת יורדת, בדיוק, ותשחילי את היד מתחת. נכון. בפעם הבאה נניח את הזרוע השמאלית. נאפשר לגוף למצוא את מקומו ונרגיש את ההבדל בין הצדדים. יד ימין ממש לוחצת כנגד הקרקע. הראש מונח ונתמך, וננסה להרפות את האור של הגולגולת לתוך הקרקע. אם אפשר וזה מתאים, אני אנתק את יד ימין וקצת אסובב את הכתף לאחור, ליצור עוד איזושהי פתיחה, וניתן ליד לבוא מאחורי הגב. אולי האצבעות יגיעו אל כפל מפרק ירך שמאל, אבל לא בהכרח. איפה שהגעתי לשם אני נושמת. אפשר לנסות לקפל את הזרוע השמאלית ולהרים את יד שמאל בעצם לכיוון השמיים, ולגעת עם היד באגן הימני. אם אני נוגעת בעצמות של האגן, אם יש לכם את הטווח הזה, לא חייב, אז אני יכולה להרגיש את העצם הימנית של האגן שלי נשענת בתוך יד שמאל.
זה ממש לא, אין פה חובה, זה רק כדי שנרגיש, אפשר גם להחזיר את היד לקרקע כשאנחנו עושים את זה, בתמיכה. ובעצם אני רוצה להרגיש את העצם הימנית של האגן שלי כבדה לתוך היד השמאלית, כדי שהפיתול יהיה ממורכז יותר. ניקח פה שאיפה, אם אנחנו החלטנו להרים את הרגל באוויר, אפשרי, השוק השמאלית יכולה להיכנס פנימה כדי לתמוך קצת. אנחנו מנסים לא לאמץ פנים ולא לסת בזמן שזה קורה. למשוך עם הכדור אל הרגל האחורית, ולאט לאט לשחרר ולחזור חזרה. שאיפה אל החתול, נשיפה, אנחנו הולכים קדימה, נותנים לבטן להתמך על ידי הגב, נאסוף קצת ירכיים פנימיות אחת אל השנייה ואל המרכז, נפקוף מעט את המרפקים, ונחזור חזרה לאחור, דרך עובר מתארך אל הכלב שמביט מטה. כלב מביט מטה, כמה פיתולים, קצת שחרור וריכוך של הלסת, של הפנים, של הראש, של הכתפיים, ותשומת הלב אל מגע כפות הידיים, מגע כפות הרגליים בקרקע, ונציץ קצת מעבר לבית השחי הימני, נדפוק את ברך ימין, ונסתכל לשם, ואנחנו ממש משתרשים עם כף רגל שמאל ועם כף יד ימין. נשחרר את העורף, ניקח שאיפה, אל אחורי הגוף ונשיפה חזרה. כמה רגעים של הקשבה בתוך הכלב לצרכים של הגוף. שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. ונלך לכפות הידיים לאותנסנה, נשפר ראש וצוואר. נשאר שם רגע, ניתן לראש להתארך, לכפות הרגליים, להינטע בקרקע, ואנחנו עולים חוליה אחרי חוליה כל הדרך למעלה, ראש עולה אחרון, כך שאיפה דרך צדדים, ונשיפה אל המרכז. ורגע נעמוד ונרגיש את האנרגיה של כפות הרגליים בקרקע, ונשים לב אם אנחנו צריכים לעשות איזו תנועה, להרגיש קצת עדיפה של האדמה, לפתוח ולסגור כפות ידיים. נפנה לנו דברים שעלולים להפריע, וניקח לנו כמה סיבובים של ברכה לשמש, ובתוך הברכה לשמש אנחנו מייצרים לעצמנו איים של נחת. אז אם זה מרגיש עמוס מדי, כן? אנחנו יורדים על הברכיים, נחים רגע בעובר, לא נכנסים חזיתית בשום דבר. זו חשיבות מאוד גדולה בכל רגע למצב החיוניות. משחררים רגע את המגע של כפות הרגליים בתוך הקרקע, לוקחים שאיפה כדי לעלות עם הידיים דרך הצדדים מעלה, ובנשיפה לוקחים ברכיים ויורדים כל הדרך, ברכיים כפופות, כן, משחרר ראש. ויוצא. חצי הדרך אפשר ללטף קצת את הרגליים, את השוקיים, ולדחוף אותם לאחור, בזמן שבית החזה נפתח לגב שולחן, ובנשיפה משחרר ונרפא. רגל ימין תלך לאחור, אנג'ניאסנה, נוריד את הברך, נשאר רגע פה במגע של כפות הרגליים בקרקע, אפשר להשתמש בבלוקים, צריך, ורק נפתח את בית החזה לפנים. ניקח פה שאיפה אל אחורי הגוף ונשיפה אל הטבעות. הידיים יורדות, רגל תלך לאחור אל הפנים.
נמצא לנו את הפלן שלנו להיום. נשלח את העקבים לאחור, את האגן קצת יותר למעלה, ונוביל את בית החזה קדימה, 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 אל מעבר לקצות אצבעות הידיים. אז בדמיון הקודקוד הגיע כבר לקצה המזרח. נוריד את הברכיים, ודרך מרפקים כפופים וקרובים לגוף, נרד אל האדמה. נעריך קצת את הידיים קדימה, ואת הרגליים אחורה, ונבדוק אפשרות של להיפתח לקוברה קטנה, אז אני לא מנסה לעלות גבוה, אלא רק לגלגל את השכמות לאחור. שולחת את הזנב בין העקבים, נותנת לטבור להתרחק מהרצפה, ומחפשת אורך בין הבעונות של הרגליים לקצה הראש. עם הנשיפה נרפה, ידיים חוזרות, ואני הולכת לאחור. דרך עובר מתארך. ידיים מגיעות קצת מתחת לכתפיים יותר טובות לגוף, בעונות נמתעות, וכלב שמביט מטה האגן עולה אחורה. כתפיים מתרחקות מהאוזניים, מרפקים קצת רכים, ראש כבד, פנים רכות, נפתח את הפה, ונוציא איזה חיוך, איזה עליתה. מבט עובר קדימה, נלך עליהם על כפות הידיים. שאיפה חצי דרך, גב שולחן, נדחוף את הגוף, ושאיפה נרפה. ועם השאיפה נעלה, ועם הנשיפה ניקח את הידיים חזרה. נעשה גם צד שני ביחד, ואז כל אחד ככה ניקח את זה לווריאציה שלו. אז אנחנו מחפשים תנועה של נשימה, שאיפות ונשיפות, והגוף מצטרף בטווח היכולת. שאיפה, ידיים עולות, כתפיים רכות, פנים רכות. נשיפה, כתיפה לפנים, שחרור מלא, ברכיים רכות. כפות הרגליים לא מתכווצות, ואנחנו מלטפים אותם עם הידיים, מלטפים קרסוליים, שוקיים, אולי אפילו ירכיים כדי לדחוף אותם לאחור, ולתת לגב להיות ארוך, עורף ארוך. קחו את הלשון רגע ותדחפו את החך העליון כדי לתת לראש להתרחק עוד קדימה. ונשיפה, נשיפה. ניתן לרגל שמאל לבוא לאחור, נרימה קטנה, נוריד את הברך. מה דבי? בתוך עצמי. אז זה בדיוק, לעשות ממש בעדינות ובהקשבה מה שאת יכולה. ניקח שאיפה וננסה להרחיב את אחורי הגוף. ונשיפה נשלח את הטבור אל הגב. נניח את כפות הידיים, ננתק בערך, נוביל רגע לאחור אל הפלנק, ונראה אם אפשר להישאר פה רגע, וכמה הבטן יכולה לתמוך בגב. אז אני לוקחת את העקבים לאחור, נותנת לירכיים הקדמיות להיאסף כנגד האחוריות, דוחפת את הקרקע, ואם אני מרגישה שאין לי יותר איך לדחוף, אני מורידה את הברכיים אל האדמה. עוד שאיפה, נשיפה כן, נוריד את הברכיים בזהירות, לקפות מרפקים קרובים לגוף ונשלח לבטח הזה קדימה. נבוא אל הקרקע, לא נזיז את הידיים מהמקום, רק נעריך קצת את הרגליים, וניקח שאיפה כדי לגלגל את הכתפיים לאחור, ואולי גם כפות הידיים יתנתקו, והמרפקים ימשכו לעבר הרגליים. נעשה לנו איזה כן עם הראש כדי להעריך את אפורי העורף, ניקח פה עוד שאיפה ונשיפה, נשחרר.
מתוך הדחיפה של הקרקע, האם אני יכולה לחזור חזרה, כן, לעובר, לקרב לידיים קצת, להגיע לעמידת 6, להפוך ועונות, ולעלות אל הכתף. לפדל קצת, להריץ את אחורי הגוף, לנסות לכוון את המרפקים קצת, העיניים של המרפק קצת מסתכלות אחד על השני, בתי השכי שוקעים, הראש כבד מאוד, ואני חושבת להרחיק את העקבים מהבלעונות. אני לא חושבת להגיע עם עקבים לרצפה, אבל ליצור איזו תנועה לאחור. כך שאיפה, ובנשיפה נטייל עם כפות הרגליים לעבר הידיים, נשחרר שוב לאוטנאסנה, ומכאן נעלה חוליה לחוליה. כל הדרך למעלה. שאיפה ניתן לידיים לעלות, ונשיפה נוביל אותנו חזרה. נעלה את הרוק. ניקח נשימה אל המגע של כפות הרגליים בקרקע וננסה לפרוס את הבלעונות עוד קצת. ותיקחו לכם עוד 2-3 סיבובים בקצב שלכם. יכול להיות וריאציה אחרת, מה שתרצו לתרגל. זה פלנק, אני רוצה להוביל, לא, זה כלב או פלנק? זה פלנק. אוקיי, אז כאן אתה רוצה להשאיר את האגן פה, ועכשיו רק להוביל את זה לפנים, אבל הבטן רוצה לדחוף לי את היד. בטן רוצה לדחוף לי את היד. נכון, ורק זה הולך לפנים. אבל בלי זה. לאורך הרוב. אני הפלנק אנחנו לא עובדים על הבטן. לא ממש, בסדר לנו. סליחה. השולחן, המצע שלנו, השולחן, מתפרדים שלנו, השולחן תקופות, השולחן תקופות, והמדעים תקופות את הרגליים לפחות, הן לא תקופות. עכשיו, גם השולחן תקופות לאחור, גם השולחן תקופות לאחור. וזה, הראש יותר גבוה, אנחנו חושבים שחיבור בין קצה הראש של הזנב, לא משמת בין שני המרכזים. מה שעוזר לך זה שהידיים לתפוס את הרגליים. אנחנו משמת את שני צדי הגוף. נשאר חזרנו, ומתן, ובמקרה זה משהו שיותר, ונעצור. מכיוון להגיע לעמידה זה מאוד קשה. זה בסך הכל. מכאלה, כן, בוא. עוברים בחזרה למרכז,
ניקח לנו ביחד וריאציה. קצת רוחות עם גזע. ואנחנו מתחילים קצת לרבע את טיפות הרגליים. נשים רגע יד על הגב ויד על הבטן. ולתת לזנב לשקוע, ולבטח הזה לבוא קדימה, ואני כמו לשבת על כיסא. מעבירה משקל אל העקבים, ונותנת לשבנים להיות מסורקים למטה, לכיוון העקבים. אז ההפך מלשקוע עם הבטן, לא, לאסוף אותה פנימה. ואז הידיים הולכות לאחור כדי קצת להעריך ולהדגיש את התנועה הזאת. ובואו ניקח שאיפה כדי לדחוף את הרצפה ולעלות, ונשיפה כדי לשבת שוב על הכיסא ולקחת הידיים לאחור. משקל עובר אליה כדי שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. נשאר רגע, נפתל קצת ימינה ונפתל קצת שמאלה. נחזור על המרכז, נדחוף את הירכיים לאחור, ניתן לכתפיים להתרחק באוזניים לגב שולחן ארוך, ונשחרר כל הדרך למטה. רגל לאחור, וישר אנחנו בכלב שמביט מטה. ניקח שאיפה לתוך הכלב, נשיפה. ניקח עוד שאיפה כדי להרחיק בין השכמות, להבריג את הכתפיים וננסה לדחוף את הרצפה עם כל כף היד וכל כף הרגל, ולאט לאט נעביר משקל על שמאל, נקפל את רגל ימין, ונביא אותה לאט קדימה, עד שהיא מגיעה קרוב אל הידיים, ואולי באמצעות היד נכניס את רגל ימין קדימה. אז אנחנו מכאן אנחנו ממש מסובבים את הגוף לחלק הרחב של המזרן. אז כף רגל שמאל מסתובבת, ואנחנו עולים אל הלוחם השני. אנחנו עולים אל הלוחם השני, מארגנים את המרחק בין כפות הרגליים, נותנים לברך להתכופף בידיים עולות, ונחפש לנו איזו עוצמה בתוך הלוחם. נרים את הבעונות ונשתרש עם הכריות. ונראה אם אפשר עכשיו מתוך ההשתרשות להניח את הבעונות ברכות בלי ללחוץ את המזרן עם האצבעות של הרגליים. ובואו ניקח שאיפה כדי להעלות את הידיים למעלה, ונשיפה כדי לדחוף את האוויר ולהיכנס עוד פעם אחת ללוחם. שאיפה כדי להעלות את הידיים מעלה, ונשיפה כדי לדחוף את האוויר. שאיפה אחרונה, ידיים עולות למעלה, המבט, העיניים קצת עולות למעלה, לא הראש, ובנשיפה אני דוחפת את האוויר, מקפלת את המרפק, ובאה לפרש בפונסה. רגע אחד תניחו יד אל הגב, תאפשרו לגב להתרווח אל היד, ואני לוחצת עוד את הכרית של הבוין הגדולה של רגל ימין ושמאל לתוך הקרקע. נבלע את הרוק, נשחרר את העורף, וניקח את הסיבוב של הכתף השמאלית, פעמיים שלוש לאחור כדי עוד קצת לפתוח מרחב, ואז אולי היד יכולה לעלות מעבר לאוזן, או ממש לפנות אל התקרה. ניקח פה שאיפה, ובנשיפה נראה אם אפשר לנתק מילימטר את המרפק מהרגל. ואנחנו נשארים פה ומנסים לנתק. לא בהכרח לנתק, אבל רק לחשוב על זה. אז לא שזה בא על חשבון הגב. שאיפה ונשיפה. נשחרר. נבוא אל האדמה עם יד שמאל. נסובב בעונות גם קדימה. ונתפתח לפיתול. ואם זה יותר מדי, בערך יורדת ונמצחת כאן.
ניקח שאיפה, אנחנו סובבנו את הבעונות, כן? כדי לא להיכנס לטיטול גם בברך, סובבנו את הבעונות, זה לא בלתי אפשרי, אבל... סובבת את הבעונות, כן, של הרגל האחורית, נכון. ואז בדיוק, ואז אפשר להתפתח. פה חוזרים חזרה עם היד על הקרקע, מורידים את הברך, וקצת מרוויחים את ההמסטרינג. קדימה ואחורה כמה פעמים. ונשאר רגע עם הבעונות של רגל ימין מעלה, וננשום כאן לתוך ההתארכות של רגל ימין. אז בואו נראה אם אפשר כאן להרחיב את הגב בשאיפה, לתת לכל השכמות להתפרס, ולהכניס אוויר גם על הצלע הימנית שרוצה לקרוס לה לתוך הרגל הקדמית. ונשיפה ניתן לטבור לנוע אל הרגל האחורית. נדפוק קצת את הברך. נעביר עוד במשקל לפנים, רגל שמאל מתנתקת, ונראה אם אפשר לקחת חצי צעד לפנים. ומתוך השתרשות הרגליים נוכל לעלות לתנוחת הפירמידה. ואני מחפשת שוב את המרכז, וכבר כאן תראו כמה אפשר להרגיש את ההתארכות של השרירים הקדמיים של המפסעה. ניתן לעצמנו רגע להרגיש את הידיים על הגב. נשחרר עוד את הזנב מטה. וניקח את הידיים לאחורי הגוף. וננסה הפוך או שילוב של אצבעות. עם השאיפה נפתח. עם הנשיפה נבוא קדימה מכפל מפרק הירך, נשחרר את הראש. ולא נלך קדימה מדי, אנחנו לא רוצים להעמיס על הברך. אז אנחנו בתשומת הלב למגע כפות הרגליים בקרקע, ועוד שאיפה אל הגב. ונשיפה לשחרר את הידיים, לשחרר עוד קצת ראש. נרחיק את הכתפיים מהאוזניים, לפרוס עוד קצת. ואז לכופף ברך קדמית, להעביר משקל ואולי לבדוק אפשרות של לנתק את הרגל האחורית ורגל בקדמית. אז היא לא חייבת לעלות הרבה, היא לא חייבת לעלות גבוה. דבי אולי תרחיקי את הבלוקים לפנים קצת יותר. כן, בשבילך לאן לעבור. נסו שוב ליצור התארכות. ולאט לאט להחזיר את הרגל לאחור. ואנחנו מביאים את הרגל השנייה לאחור, כלב שמביא מטה, ולוקחים פה נשימה, אם צריך, נשאר בעובר רגע ולנוח. אז ניקח שאיפה ונשיפה. נשחרר את הראש. נחזיק את הכתפיים והאוזניים ונחפש עוד אחיזה של הגוף בקרקע. כמה אפשר להשתמש בדחיפה הזאת כדי להרפות עוד קצת את הראש, את הלסת. רגל שמאל תעלה אחורה ומעלה קצת, ואז הברך תתקרב אל הבטן, ואנחנו נשלח את הברך קרוב, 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 קרוב לגוף, עד שתגיע בין הידיים, ונעזור לה קצת עם היד. רגל נשארים שם, רגל שמאל לפנים, ומסובבים את רגל ימין לכיוון החלק הצר. מתוך הסיבוב הזה, כדי לנתק ידיים, אני קודם שולחת את המשקל אל הרגליים. אני לוחצת את הרגליים אל הקרקע, מחפשת את תמיכת האדמה כדי שאני אוכל לעלות. אנחנו נותנים לכל הגוף לפנות הצידה, ונותנים לידיים להתרווח להם. אז הביסוס של הרגליים, אנחנו ננתק לרגע את הבעונות, ממש נשתרש עם הקריות של הבוהן הגדולה, נשתרש עם העקב, נרגיש את השרירים הפנימיים של הירכיים, ואז נשחרר ונפרוץ בעדינות את הבעונות. ננסה להרחיק את היד הימנית מהיד השמאלית,
ולרגע רק נרפא קצת שורשי כף יד. נראה אם אנחנו מחזיקים את עצמנו מתוך התחתית הזרועות, וניתן למרפקים קצת להתרכך, ונחשוב על לחבק את בתי השכי חזרה אל הגוף. אז משהו במרכז של הגוף מקבל תמיכה. ניקח שאיפה ונעלה את הידיים למעלה, אולי עוד קצת ברך שמאל תתכופף, ונשיפה נדחוף את הידיים חזרה אל הלוחם, וכות ידיים פונות למטה. ושוב שאיפה ידיים עולות, דרך תקופה, גם לא חייבות להיפגש, ממש לא, ונשיפה להיבוק. זה שאיפה ונשיפה. בפעם הבאה ניקח שאיפה, ובנשיפה נוביל את המרפק אל הברך, יד ימין תעשה כמה סיבובים לאחור כדי לפתוח קצת את הכתף, נצא לאורך ולהשתחרר, ונוביל את היד או לכיוון השמיים או מעל האוזן, בדיוק, נמלא את הצלעות הימניות, נחזיר את האוטונומיה לרגליים. ונעמיק את הנשימה. לרגע ננסה אולי לנתק את המילימטר את המרפק כדי לראות שהרגליים נושאות אותנו. את מאוד גמישה, וזה נפלא, רק תשמור, כן? תשמור על האנרגיה ברגליים. ואנחנו לאט לאט חוזרים חזרה משם. לסובב את, נכון? לא עשינו עוד משהו. כן, לסובב את הבעונות, נורד עם יד ימין אל הקרקע, או שהברך תרד או שלא, ונשען קצת לתוך יד ימין וניצור פיתול. ננסה תוך כדי דחיפה של היד אל הרצפה והרגל אל הרצפה, גם לחשוב קצת אחורה עם הראש ועם הגב, ונחזור חזרה למרכז. ומפה אנחנו מורידים רגע את הברך, ועושים כמה תנועות של אנג'ליאסנה, קדימה ואחורה. ונשארים קצת עם העקב למעלה. מרככים את הזנב לאחור, נותנים לגב להתרחב ונותנים דגש על מילוי הצד השמאלי של הגוף באוויר. אז יש משהו שרוצה להתקצר אותו. ננשום על הצד השמאלי של הגוף וננשוף אל הטבור השמאלי. והבעונות מצביעות מעלה, אבל הברך לא חייבת להתיישר. ניקח עוד שאיפה על צד שמאל. נתחיל למלא את הצד הזה. נכון. ונשיפה, אולי פשוט פחות לנעול את הברך. נעביר משקל לפנים. ואנחנו עולים ולוקחים חצי צעד קדימה, כדי להיכנס ללוחם לתוכלת הפירמידה. רגל קדימה, רגל אחורה. הרגשה של התארכות. אם אני לא מרגישה פה התארכות, סימן שהאגן שלי הלך אחורה. ואני רוצה להרגיש שאני אוספת את השרירים הקדמיים מעלה לתוך הבטן, ונותנת לזנב לרדת במרווח של בין שתי הרגליים. משקל עובר קצת אל החלק הפנימי של הרגל האחורית. ניקח לנו רגע פה להרגיש את המרכז הזה. יש המון התארכות, עוד לא עשיתי כלום ויש כאן המון התארכות. אני שולחת שתי קרניים לתוך האדמה. מרככת מאוד את הגוף העליון. אני אתן לידיים להתפתח, לבוא קצת מאחורינו. נשלב אותם, נתפוס אותם וניקח לנו למסע הפוך. נגלגל כתפיים וננשום אל הגב. ואז נטה את הגוף קדימה בזמן שאנחנו חושבים המון על הרגל האחורית. יכול להיות שנטה ממש קצת, יכול להיות שנטה קצת יותר.
העומק של ההטיה קשור בתנועה קדימה ואחורה, שאני שומרת בין ציר הקודקוד לזנב. אז אני לא מרגישה את הגרביטציה כל כך הרבה, אם אני כל הזמן בתנועה של הקשבה לחלק האחורי של הגוף. התארכות, שאיפה ונשיפה. אם אפשר, מתוך התמיכה הזאת של הבטן, לרכך קצת את הראש לפנים, ואולי לתת לגוף לרדת עוד מעט, עד שהידיים משתחררות להם, והראש משתחרר, הכתפיים מתרככות. אז אני לאט לאט מכופפת את הברך הקדמית, מעבירה משקל על קדמת כף הרגל, מרוקנת רגל האחורית, תקחי לך עוד צעד קדימה עם הבלוקים, בדיוק. והרגל האחורית היא לא כבדה, כי אני במודעות לקריות, מה קורה שם, אם אפשר לדחוף איתם את האוויר. האגן מאוזן כמו שעשינו בפיתול, כן? יש תחושה ששתי העצמות פונות אל הקרקע, ואני נשענת לתוך הרגל וגם דופקת איתה. ניקח עוד שאיפה, נראה מה אפשר לרכך באחורי הגוף, ובנשיפה נדחוף עוד את הרגל לתוך הקרקע, לתגור אל הגב, ונוריד את הרגל לאחור, נצרף אליה את הרגל השנייה, ואנחנו בוחרים לעשות כאן את כל הביניאסה, כן, אפשר להוריד ברכיים ולבוא כל הדרך, או פשוט לעלות לכלב או לרדת לעובר, כן, כל האופציות טובות. עולים חזרה. מתוך העובר, כלב של ריבית מטה, אלוטנסנה. ולאט לאט חוליה אחר חוליה, כל הדרך למעלה, עם השליפה, ניתן לגוף להתערב. עם השליפה, נרכך. רוצה להרגיש את מגע כפות הרגליים בקרקע. ונשחרר את הידיים, נבוא עם הבלוק לתמיכת הקיר, וניקח לנו שניים, שלושה דברים ביחד עם הקיר, אולי רק שניים. נתחיל בפיתול, אני די קרובה לקיר, אני משתמשת בבלוק לתמוך לי בכביש, ואני בעצם יושבת איזושהי ישיבה שקופה כזאת, ומתחילה להסתכל על הקיר, נותנת לבנה לרדת וממלאה את אחורי הגוף. עכשיו, אם אני מרגישה שאני יכולה להרים קצת את היד הזאת למעלה, ואולי להביא את היד השנייה אל החלק התחתון של הקיר, אני יכולה להתחיל להשתמש במגע הזה כדי לפתל. אין לך מקום? יכולה לבוא אליי גם. אז אני יכולה להשתמש, אני יכולה להתחיל רק מהיד הזאת ולחבק רגליים ולמשוך קצת את הרגליים ולפתל את בית החזה לכיוון הקיר. ואני יכולה להביא את יד שמאל מעבר לברך ולהשתמש ביד, כי מצד אחד המרפק עודף לי את הרגליים, ומצד שני הידיים נסגרות אחת אל השנייה ועבר לקיר, ואז אני קצת מחפשת עוד התפתלות. אני שומרת את הסנטר הנמוך דווקא, כדי שאחורי העורף יקבל איזה נחת. אז אל תנסו להסתכל ממש על היד, אלא יותר להביא
אנחנו מחפשים פיתול או פיתול? פיתול, אבל הפיתול מגיע מתוך זה שהישיבה שלי דווקא לא זקופה לגמרי, אני יושבת אל העקבים, נשענת לתוך העקבים, נכון? יופי, ואז תראי אם את יכולה להוריד את יד ימין בצורה כזאת מעבר לברך, כן. אני אדחוף קצת עם המרפקת הברכיים, ואני נגד גם לעשות את הירכיים אחת אל השנייה, והיד השנייה מחפשת את הזווית שלה, כל שטיפה צריכה לרדת כדי להקל לך על הכתף. תראי אם את יכולה למצוא את הפיתול מפה, ממרכז הגב, בזמן שהירכיים זוכרות לחזור אחורה והעקבים זוכרים להשתרש. אז התמיכה של העקבים פה בבלוק היא מאוד משמעותית. אני חושבת ירכיים ביחד, ניסה להאריך את הגב, לתת לאגן לשקוע, לבית החזה לעלות, יותר קצת פנימה באורך ארוך, בדיוק, ואם אני שיפור, אני חושבת עוד בין חזה לקיר, מנופקת לברכיים. ברכיים מתמידות לתנועה. זה חשוב גם בגלל הסקוליוסיס, אין מה לעשות, את עושה מצוין, אבל אני רוצה שאני ככל שאת יכולה לתוך הבלוקים, ותחשבי ברכיים ביחד, נכון. גם אם זה אומר שבהתחלה לא מגיעה מיד, אלא רק מחליטה את הרגליים, כמו מחבקת את זה. את חושבת עם הרגליים אחורה, מעקבים למטה, זה רגוע. עכשיו זה רגוע, זה קשה. כן, אז זה בוחר עוד מרפק, תורידי עוד את היד קצת. למצוא את המקום שבו את יכולה מצד אחד לרדת, ומצד שני לעלות. מצד אחד לרדת, ומצד שני להסתובב ולתקלות. אז אנחנו באים עם הבטן. בטן מי. זה אני לא משהו, לוקחת בצד השני. זה כמו לסרות שמאלית. זה שני כיוונים, והכיוונים שומעים לנו על הדיבור. צד שני, כן. צד שני. אז גם אם את מגיעה עם עקבים על קרקע, יש המון ערך בלעשות את זה עם הבלוקים, כי ההשתרשות של העקבים היא פה מאוד משמעותית. אני מאזנת את שני צידי הגוף. אנחנו מתחילים למקם את היד, יכול להיות שצריכה לרדת קצת בגובה, אני יכול לחצת, אוקיי, יופי. עכשיו מכאן, המחשבה היא לנטוע את העקבים, לאסוף את הברכיים ביחד, והמרפק קצת דוחף את הברכיים אחורה, והברכיים דוחפות את המרפק. עכשיו זה ממש רוצה לרדת לתוך הקרקע, וזה רוצה לעלות לתוך הקיר. זה שני דברים שונים שקורים. שאיפה ממלאה את האזור העליון, ושאיפה ממלאה את הטבור אל העליונות אל העקבים. האורך ארוך, ולרוויח את אחורי האורך. נמצא את המקום שהיד יכולה להיות לרפות, להרפיה, זה המזמר הזה. פס, בדרך, לא, אנחנו לא רוצים להכנס בדרך, אז אנחנו משחררים פה את הטיטול הזה, וניקח לנו עמידת נר, אז נעשה אותה עם קיר, אפשר להתקרב יחסית מאוד לקיר, ניקח את הרגליים הגדולות, כבר להתחיל להרגיש את התקיפה של כפות הרגליים לקיר, ומאוד לרווח את הכתפיים, את הגב, את הצלעות האחוריות, ורק אם אני מרגישה שאני יכולה לדחוף את הרגליים לתוך הקיר, האגן קצת עולה. אני יכולה כמה פעמים רק לעלות ולרדת במקום הזה, לגלגל את הגב שלי לקיר, ואולי אם אני רוצה להתייער קצת, אז אני אכניס את המרפקים קרוב יותר לגוף,
ולתמוך עם הידיים באגן. אנחנו מאוד משתדלים לא להזיז פה בכלל את הגובה. זה עמידת פני המתמחת. ומי שרוצה יכול גם לעזוב את הקיר פה ולהגיע כמובן לעמידת פני בחדר. אז כדי לעשות את זה אנחנו שומרים מאוד מאוד על הרציף בצוואר, לא מזיזים את הראש לא ימינה או שמאלה, ונסו להביא את תשומת הלב לאזור הגרון, לתת לו להתרחב, אולי אפילו להוציא איזה זמזום או דיבום. סיפור של כפות רגליים לקיר עוזר לנו בעוד התבססות. אנחנו שוב בודקים את מצב האנרגיה הזקנה. הנה הגוף שלך להתאמץ על הידיים להסתגר את כל שאתם יכולים. ממש נתחיל לאדם משתנה, ושנתחיל קצת ברגליים, וננסה לרדת שם פוגעה אחרי פוגעה, רק להרגיש את המקום הזה. אני תורגל אחרי הנר נקפת הדעת ופחות לתרגל אותה. שלא, פשוט רגע מחבק ידיים. אנחנו נותנים לעצמנו רגע כדי להתאפק בחזרה או להתרחק מהקיר, אבל לוותר על המגע של הרגליים בקיר. מי שצריך בולסטר מתחת לברכיים, סליחה מתחת הראש, אז כבר מתחיל לעצמו. ואנחנו לוקחים רגע כדי לעשות עוד משהו על הצד ככה לפני שאנחנו נכנסים להרפתיה. בוא ניקח רגע פשוט כדי להתרווח ולהימתח. להרגיש את כל מגע הגוף בקרקע, את התמיכה של האדמה. תתרחקי לך קצת מהקיר. ואולי לקחת את השיטול, ימינה או שמאלה, באמת אתם מרגישים שהגוף אולי יתקרב כדי למצוא את במקומו. ואנחנו משתמשים בזמן הזה כדי להתחיל ליצור איזו תנועה של הרפאיה והתפתחות. יכול להיות שהגוף מתעייף. ולזמנות לאפשר לו רגע מנוחה ורגליים. ננסה ליצור מקום טוב להניח את עצמנו. ולסרוק את האזורים שנוגעים בקרקע, האזורים שמקבלים צמיחה. אנחנו יכולים בתוך המקום הזה לשים לב לא רק לגוף ולא רק לנשימה, שאנחנו כבר מסתכלים עליה בשעה וחצי האחרונות, אלא אולי גם קצת לרובד הרגשי.
לדמיין את הנשימה הבאה ממלאת ומרחיבה לנו את אזור הלב. ניתנת לגבולות הלב להתרחב לצדדים, למלא את החדר הימני, למלא את החדר השמאלי, ולתת לכל המילוי הזה לזלוג אל עבר שאר הגוף. ניסה לשים לב לאיזה רגש דומיננטי